בניגוד לבדלנות של ממשל טראמפ, תוך הנסיגה מהשותפות הטרנס פסיפית, ממשל ביידן דוחף להעמקת המעורבות של ארצות הברית במזרח אסיה כנגד סין. 2023 הייתה שנת מפתח בחיזוק השותפות שלה עם הפיליפינים, שתחת נשיאותו של פרננדו מרקוס ג'וניור הולכת ומתקרבת לקוואד. שמי הוא רמי מערוץ לאומנות, ובסרטון זה נזכור את חיזוק היחסים בין ארצות הברית לפיליפינים. כדי לתת מענה לבניית הצי הסיני, הברית מנסה לסגור אותו במזרח אסיה ולהרתיע אותה מכל פעולה נגד טיוואן או שאר בעלות בריתה באזור, בדגש על ים סין הדרומי. הארכיפלג הפיליפיני הוא נקודת המפתח לכך, ואחרי עשרים שנים בהם סין בנתה את נוכחותה בים סין הדרומי, נוכחות שעד כה עוד לא זכתה לתגובת נגד צבאית אמריקאית, ארצות הברית החלה לבנות בארכיפלג בסיסים והצבת נשקים מתקדמים בניגוד לנשיא הקודם רודריגו דטרטה שהיה מסוכסך עם ממשל אובמה וטראמפ וניסה לשמור על נייטרליות ואפילו על עמדה פרו-סינית הנשיא הנוכחי שנבחר ב-2022 והוא פרננדו מרקוס ג'וניור דווקא מחזק את הקשר הצבאי בין המדינות ומגנה את הפעילות הסינית נכון להסכם בין המדינות מ-2014, ארצות הברית תציב כוחות צבאיים בחמישה בסיסים בארכיפלג, מהם ארבעה בסיסי האוויר, אולם ללא בסיסי קבע בשל התנגדות ציבורית לכך. ב-1 בפברואר 2023, וושינגטון ומנילה הרחיבו את הסכם ההגנה ביניהן, כשארבעה בסיסים נוספים התווספו. שלושה מהבסיסים באי הצפוני ביותר שלה, הלא הוא לוזון כולל בסיס הימי קמילו שנמצא 370 קילומטרים בלבד מהאי הטיוואני או 830 קילומטרים בלבד מהונג קונג וגם בסיס ימי באי בלבק כ-930 קילומטרים מחופי וייטנאם מה שיאפשר לה בשעת מלחמה לאיים על חופש השי של הצי הסיני בים סין הדרומי באמצעות טילי חוף ים. באפריל 2023 התנהל התרגיל הצבאי המשותף הגדול ביותר בין המדינות בהיסטוריה שלהן לאורך שלושה שבועות שכלל כ-18 אלף חיילים, מערך טילי הימארס, טילי נ"מ או חוף ים וכדומה ותוך שימוש במסוקי V22 כדי לפרוס במהרה חיילים בחופים והאיים השונים כמענה לכל התקפה אמפיבית של סין סין כמובן גינתה בתוקף את הברית הצבאית המתהדקת הזאת כשהיא עצמה תובעת בעלות על רוב המים הכלכליים של הפיליפינים שכוללים דגה, נפט, גז, פנימים ועוד מה שלא רק יפגע בפיליפינים כלכלית אלא גם יציב את חיל הים הסיני וכל בניית אי מלאכותיים אפשרית ממש בקרבתה היא חוששת שהברית הזאת תאיים על השאיפות שלה בים סין הדרומי ויותר מכך שבניית הבסיסים בצפון באי לוזון על ניסיון עתידי לפלוש לטיוואן ניסיון לכבוש את טיוואן ידרוש הטלת מצור על האי ומניעת העברת אספקת נשק ותחמושת בשעת מלחמה לכן היא תצטרך לכתר אותו אולם כחלק מהקיטור מצרי לוזון נדרשים להיות תחת השפעתה והצי השביעי האמריקאי מקבל נוכחות קבע ממש בקרבתו ואולי בהמשך גם נוכחות באים של הפיליפינים באותם מצרים הנוכחות הצבאית הזאת היא הכרחית כדי למנוע את הפרות השטח הימי שלה כשגם הצי הפיליפיני נכנס למרוץ חימוש בין היתר רכישת שני סטילים ישראלים גם אוסטרליה בפברואר 2023 נכנסה לשיחות עם מנילה לקראת תרגילים משותפים בעתיד הקרוב לצד תרגילים אפשריים כאלו עם יפן וזה נראה שהפיליפינים תחת נשיאותו של מרקוס ג'וניור הולכת ומתקרבת לקוואד ואולי תהיה בעלת ברית בעתיד ובניגוד לנשיא הקודם מתרחקת מסין לכיוון שותפות עם וושינגטון. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על חיזוק היחסים בין ארצות הברית לפיליפינים אם אהבתם את הסרטון אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים